רגע, קודם כל שיעשה את הרגל הזה. עמית, תשב. תעזרי לו, תעזרי לו, מסכן. רגע, זה לא אפוך? היי, אתה יכול לעזור לו? יהיה לך יותר קל אם תשב. תשב, תשב, עמית, תשב. ישבתי והיה לי מאוד... עמית, תרים, תרים. תעזרי לו, תעזרי לו. אני אדבר. גם אתה יכול. יופי, כל הכבוד לכם, אתם משהו. הנה עכשיו פה. ותרים את זה למעלה. לא, לא, אתה...